לי קראו חלק. למה חלק? הייתי מחליק אותם. אני הייתי המסרס של ההגנה. מה זה נקרא מסרס? אני הייתי מוריד להם את הביצים. היה מקרה, שם הערבים אנסו בחורה, ואת החבר שלה הרגו. השי של ההגנה גילה מי אלו הערבים. אחד ברח לדמשק, אחד ברח לירדן, הם ראו שזה רציני, ואחד נתפס והיה יוצא כל פעם בערבות. ואז החליטו בפיקוד העליון של ההגנה שצריך לקחת ולסרס אותו. והמשפט חוזר היה בפתח תקווה. ויום אחד בן גוריון אמר, היום זה היום המשפט, עוד פעם נתאחד, תחתקו אותו ותסרסו אותו. שניידנו אמר, שניידן ביידיש זה לחתוך. אנחנו היינו חוליה של 4 איש שהיינו צריכים לבצע את הפעולה הזו. הביאו רופא והראו לנו איך מסרסים בלי טיפת דם. משכיבים על הבטן, תופסים מנרתיק ביצים מושכים, לוקחים חוסם, לוקחים שפגה טוב, חוט חזק, צ'ק, אפילו טיפת דם לא יוצאת. בכניסה לתוך בית המשפט, אברהם ביטון אמר לי, עשה לי ככה אמצעי. אני רצתי אליו, נתתי לו תפיסה, זה לקח הכל שניות. הם נעמדו 2 ערבים שבאו איתו, הם לא ידעו מה. כאילו נופל אחד מהשמיים, אני יודע. תפסתי אותו ורצתי איתו, הייתי חזק, ורצתי איתו, אולי מרחק איזה 20 מטר. והמונית חיכתה, ואני זרקתי אותו בפנים, ונסענו, והיה לנו בעצם מקום שהיינו צריכים לבצע את זה. זה היה בפתח תקווה של תחנת הרכבת. ושם הכל היה פרדסים פעם, בזמנו. כל האזור הזה זה היה פרדסים. ואז באותו יום ירד גשם, מה אגיד לך, מהבוקר, מ5 בבוקר, גשם בלי הפסק, שיטפונות בכל המקומות. אז אנחנו נסענו עם המונית איפה שביילינסון, איפה שהפרדסים פנימה. אלה היו פרדסים של יהודים, אתה מבין? כל פתח תקווה זה יהודים היו. נכנסנו בפנים, שם היה בית אריזה, ושם ביצענו את הפעולה, קודם היינו צריכים להמם אותו. שם היה עצים מהפרדס, מזה, אמרו לי, מאיר, השכיב אותו. טוב, החזיקו אותו. רצתי לאוטו, לקח את המנואל, הכנסתי לו מכה בראש. אני בא, מטר, צ'ק, חותך, ושמו פתק מההגנה, ככה יעשה לכל אחד שיאנוס בחורות יהודיות, וככה וככה וככה. הוא זחל עד הכביש תל אביב פתח תקווה, ועבר מגן דוד, לא מגן דוד, צלב האדום של הצבא הבריטי. זה היה הצבא הבריטי. וראתה אחד שוכב וזה ופה, בקיצור, אספו אותו, הביאו אותו לבית חולים ביפו, ראו איזה חבל נמשך, מסתכלים, הוא גשנידן. הפרוגרמה מיוחדת, הם ביצעו את כל הדברים שעכשיו זה נשמע סדיסטי, אבל זה היה לשמור על בנות ישראל, על בני ישראל. אתה מצטער על מה? מה? אתה יש חרטה? אתה מצטער? שמה? חס וחלילה, הייתי עושה את זה עוד פעם. הערבי שאונס בחורה יהודייה, הערבי שאונס ילדה בת 9 יהודייה, אז אני מצטער.